לפני שנראה את העבירה המעניינת על ידעת ישו, נראה מה אומר הרב ישי שטיינברגר, שמופיע באינטרנט. כן, העצה נראית הגיונית ביותר היא, השירותית מכל, בתצוות נולד משיחם של הנוצרים, אותו האיש, המקור הראשון שמזכיר זאת הוא תוצאות חדשים, רבי יהודה הדיין מקרצ'ין, שנה צף כפעין, הראשונות בעצם, על מגילת תענית. גם בגרות שיר, רב שלום יהודה רפפורט, רבה של פראג, חתן בעל סוטה חושן, מאבות רחמת ישראל, מעלה את השורה הזו בגרות שדל, משנה צף ראשי ד' אלא עוד, לא עוד שהתבסס על קטע מספר העיבור המתחבר על ידי אברהם בן לחיה, הנשיא, שם פורש בקפה דיסמבר, זה איש, היה אז צייטות הבית, ספר העיבור. בכל זאת, טוב, דעות רבות על כך, זהו, אנחנו החלטנו לנסות, לראות איכן מופיעה פגישה טובה של לדעת ישו, ויצא לי, לדעתי שביוד בטבת, נו, יוד בטבת, יכול להיות גם בצריך שמתאים לנוצרי, בגלל שהם מתחילים בלילה, ידוע בחצות, מתחילים בערב, אבל איך שלא יהיה, דיברתי עם כמה אנשי קבלה, ואומרים שיוד בטבת גם מאוד משמעותי, יוד בכל זה, היום הלידה, מה כמה שעות אחרי, כל זה מעניין ביותר שיוצא פה ביוט צוות עם לידת ישו, שידעו מי ידוע שזה אדום. דרך אגב זה מאוד מעניין, להיות וזה יוצא, כפי שאתם רואים פה למעשה בספר שמועות, בפרק למד ד' וקצת בפרק למד ד', עוד משמעותי. כלומר, אני מופיע פה, כלומר, לידת ישו אדומי ב... יוצבת, כמובן שמדברים על נוצרי, אין אופי על נוצרי, ונו, ידוע, היה מין. מין, כתוב בצורים, זה הגדרה של מי שיש את המין שלו בדת. מין שונה, תרגובה שזה בדיוק מה שהיה פה, הנצרות. טוב, זה הדברים היסודיים שראינו פה, ומתאים לדעות שהרב ישע שטיינברג, מביא עוד דברים כמובן בתוך המאמר שלו. בכל זאת, לא מעניין את הכל בתורה, זה הרעיון הוא כמובן להראות שכל מה שקורה הכל בתורה. כל מאורע, הכל בו, כי התורה הייתה הבלופרינט של קריאיישן, הייתה הבלופרינט התוכנה של הבריאה והכל בה. מעניין, אם ככה שבאמת יוצא פה, גישה מאוד קרובה של ידעת ישו, ידעת בית, נוצרי, מין, ומעניין אדום, אבל זה ידוע, זה כל השורש של אדום, שזה הנצרות, אם אתה לא מעניין, זה אקטואלית מאוד לימים אלה.